ברוכים הבאים והבאות לאפליקציית פלייהאוס. אפליקציית פלייהאוס נועדה לקדם תנועה ומשחק בקרב משפחות ובקרב אנשי ונשות חינוך. במסך הפתיחה אתם יכולים לראות את מסך המשפחות. יש לנו נושא דו-שבועי שמשתנה עם משחקים שונים להורה וילד לשחק יחד משחק תנועה. יש גם סיפור מלווה, עוד משחקים להורים, קבוצה שההורים יכולים לשתף, כמו שאתם יכולים לראות פה, ומשחקים להרגעת המערכת. בנוסף, יש לנו את הבלוג. בבלוג אנחנו יכולים לראות מאמרים שונים שמסבירים לנו יותר לעומק על היכולות השונות והצורות שונות של התפתחות שהמשחקים נותנים לנו. לאחר מכן יש לנו את תנאים בגן. זהו מסך אך ורק לגננות ותומכות הוראה, שמיועד לאפשר הרבה משחק ותנועה במהלך הגן. יש לכם גם נושא דו-שבועי משתנה, שאתם יכולות להשתמש בו או פשוט כתזכורת, והדבר החשוב שיש לכם כאן את אינדקס המשחקים, עם עשרות משחקי תנועה לקבוצות קטנות, לקבוצות גדולות, לאחד על אחד לשחק בגן. בנוסף, יש לכם גם קבוצת גננות נאות, שבעצם שם תוכלו לשתף חומרים, לקבל השראה מגננות ותומכות הוראה שונות, ולשאול שאלות. זהו, מקווה שתהנו ותשחקו מלא.